בוא לפני כמה זמן, אחריו אתם רואים את העננים הבאים אלינו מהשפלה. דרומית לנו עיירה חלחול בואכה חברון, צפונית לנו שם הכפר בית אומר, ובהמשך לא רואים, אבל אנחנו בעצם ממש מעל ציר 60, כלומר הגבעה הזאת חולשת על ציר 60 גם בימינו, הציר ירושלים חברון גם בימינו, וגם מסתבר בימים עברו. לכן המקום הזה שנקרא חיר בית אלקט הופך להיות מצד או מצודה, תלוי באיזה תקופה, מצד די חשוב על הדרך שבין ירושלים לבין חברון. דרך מה אמרת? מצד מה? דרך? מצד על הדרך שבין ירושלים, בית לחם, לבין חברון. בסדר? היישוב כרמי צור, שבסוף נגיד עליו עוד כמה מילים, הוא נקרא על שם מקום מקראי שנקרא בית צור. השם בית צור מופיע במקרא בכמה מקומות, בין השאר בספר נחמיה מסופר ששבי בבל בונים את חומות ירושלים, ואז מסופר שם שכל יישוב באזור לקח על עצמו חלק, חסות, לבנות חלק בחומת ירושלים, בין השאר אנשים מבית צור, חצי פלך בית צור. אבל בית צור הופכת להיות חשובה מאוד בהמשך יותר, היא מובאת בספר חשמונאים לכמה וכמה מקומות, והמקום הראשי זה הקרב שנקרא הקרב בית צור, הקרב הרביעי של יהודה המכבי. ואני אקרא לכם, במקום שאני אדבר, אני אתן את הבמה לספר חשמונאים. בשנה הבאה אסף לוסיה 60,000 איש בחור ו-5,000 פרשים להילחם בהם, הכוונה בחשמונאים, ביהודים. אנחנו בקרב הרביעי כבר. אחרי אשר הגיעו לארץ אדום, להלן ארץ אדום, כל האזור הדרומי, חנו בבית צור. וזה פה איפשהו, דרך אני נראה איפה. ויפגוש אותם יהודה 10,000 איש, וכראות יהודה את המחנה הכבד, התפלל ויאמר, ברוך אתה משה ישראל אשר שיברת עברת הגיבור ביד דוד עבדך, ונתת מחנה הנוכרים בידי יונתן בן שאול ונושא כליו, הסגר נא את המחנה הזה ביד עמך ישראל, ויבושו בצבאם ובסוסיהם, תן להם אורך ושבור חוזק כוחם ויכילו בשברם, אפל אותם בחרב אוהביך ויעלוך הכל ידי שמך בשירים. אז עד כאן התפילה, בואו נראה מה קורה. וילחמו ויפלו במחנה לוסיאס כ-5,000 איש. וחירות לוסיאס היווני את המכה אשר הייתה בצבאו ואת אומץ יהודה, וכי מוכנים הם לחיות או למות בגבורה, נצא לאנטיוכיה וכו' וכו'. ואז מה קורה? אמרו יהודה ואחיו, הנה נגפו אויבינו, נעלה לתאר את המקדש ולחנכו, ויקהל כל המחנה ויעלו על הר ציון. אני מדלג, וביום 25 לחודש התשיעי, שזה אומר בעברית קפה בכסלב, הוא חודש כסלב, בשנת 148 בבוקר השכם, הקריבו קורבן על פי התורה על מזבח העולה החדש אשר עשו בירושלים וכו' וכו'. בסדר, אז חנוכה שכולנו חוגגים בכסלב מתחיל מהמקום הזה, כלומר קרב בית צור הוא זה ש... מאוד צור, כן. הוא זה שהבריח את היוונים אולי בצורה, באיזושהי מכה חזקה, רגעית, ואז יהודה הרגיש שזה הזמן להגיע אל מושא כיסופיו המקדש. לאחר מכן, בעת ההיא בנה יהודה את הר ציון, חומה גבוהה ומגדלים וכולי וכולי, ויעמד צבא להגן עליו את בית צור, ביצר להיות משגב לעם מפני ארץ אדום. אז יש לנו כאן בעצם איזושהי גם הבנה היסטורית גיאוגרפית מה קורה כאן במרחב. בית צור היום חיר בית טובקה, ככה נקראת, נמצאת 2 קילומטר דרומית מאיתנו, דרומית מערבית מאיתנו, בתוך, ממש בתוך חלחול, שהיום ממש לא ממש באמצע, אבל היום בתוך חלחול. ואנחנו נמצאים בעצם בסוג של רצועה צרה, שאם אתה הולך מזרח עמידה אתה נופל, אתה כבר מתחיל לעבור את הגאיות הגדולים יחסית ממזרח וגם ממערב כמובן, ואנחנו באיזושהי רצועה צרה שהופכת להיות צוואר בקבוק בדרך.
כאשר כל זה מצטרף לזה שדרומית לנו נמצאת ארץ אדום. אז האדומים עוד הם גויים, עוד לא גירו אותם, וממילא בית צור הופכת להיות יישוב הגבול, בסדר? או כפר הגבול, או יישוב הגבול בין ארץ יהודה הקטנה לבין ארץ אדום. למשל חברון היא כבר בארץ אדום, אבל פה אנחנו ממש על הגבול בין ארץ אדום לבין אחוות יהודה הקטנה. מה? מה הגבול הדרומי של ארץ אדום? אני חושב הנגב. כלומר, הנגב זה כבר הישימון, השבטים הבדואים הערבים לשעבר. שם מסתיימת ארץ אדום. אחרי זה, בספר חשמונאים, שוב אני עדיין, עד שהאחרונים הגיעו. איזה חשמונאים? מסופר על בקחידס שמגיע לארץ ישראל, והוא מצליח לכבוש מחדש את המקום הזה. הם ביצרו את העיר אשר בבית צור ואת גזר ואת החקרה, בסדר? אז הם כובשים מחדש את בית צור היוונים, ואחרי זה שוב פעם בית צור עוברת לשליטתנו, כשמו יונתן כי באו שרי דמיטריוס אל קדש אשר בגליל, בצבא הרב, בא עליהם והנח בארץ את שמעון אחיו, יונתן יוצא למבצע בצפון ובארץ, כלומר בארץ יהודה הוא מניח את שמעון אחיו, ושמעון חנה על בית צור, נלחם בימים רבים ויסגור עליה, ושוב פעם שמעון מצליח לכבוש את בית צור. אז ככה בית צור עוברת מיד ליד, גם בדורות האחרונים עוברת מיד ליד, ושפר מזלנו ואנחנו היום כאן. אז אני רק מקשר את זה למקום שאנחנו עליו, חירבת אלקד, כמו שאמרתי, גם מצד, שוב המקום הזה, האזור הזה, בכלל כל גבר, אבל בפרט האזור הזה, אזור שנשים בו מצודות כי הוא אל מול ארץ אדום והוא באזור אסטרטגי, הבור הזה, בור מים זקים, בור אלקט, הבור ששימש את המצודה ועכשיו משמש את הפלאחים של בית אומר שמאבדים כאן את כרמיהם. זה כזור שהבור נמצא כל כך גבוה? כן, אם כי זה לא מוזר לאזור. כלומר, יש פה מספיק מים על האזור הזה שנוקזו לכאן ונכנסו לבור. לא נביאה, זה בור מים. שלחתי לכם מי שנמצא בקבוצת וואטסאפ ששלחתי. אז יכול להיכנס, שלחתי כמה עזרים, שביניהם מפת המסלול, גם צילום שלו, ושלחתי לכם את התמונות גם, תכף נראה. קצת ממש בקצרה, עד שהאחרונים הגיעו על כרמי צור, על היישוב כרמי צור. מה? יש את בית אומר. לא רוצים שייכנסו, יחטפו להם. גם בדרך כלל שאת רואה חלקה קטנה כזאת, אם זה לא צמוד ליישוב, זה יהיה חלקה של ערבים, כי יהודים לא השקיעו בחלקה כזו קטנה, ואת רואה גם את האנשים שפה, שזה העדות הכי טובה. רואים מפה את החופה? אני לא יודע לזהות אותם. אני הייתי שם, זכיתי להגיד. אז אולי תזהה לנו אחרי זה. חבר'ה, ממש שתי דקות אחרונות, אחרי שאנחנו רצים קדימה, קצת על היישוב כרמי צור, היישוב... תודה, חזי. קצת על היישוב כרמי צור. היישוב כרמי צור היה אמור להיות מוקם בהתחלה באזור יער השועלים, שנגיע אליו בעזרת השם ובישועתו בעוד כ-50 דקות, עד שעה. הוא היה אמור להיות חלק מגוש יישובים שחבר בין גוש עציון לחברון, גוש שנקרא גוש בר כוכבא, על שם כוזבא, מי שהיה בסיור של מאיר רוטר לפני כ-3 שבועות חודש. אז יש לנו כמה מרחב, במזרח אלינו כפר שנקרא כוזבא, אולי משמרת בר כוכבא, אולי המקום שממנו הגיע שמעון בר כוזבא, שמעון בר כוכבא. אז אמרנו, המקום היה אמור להיות ביער השועלים ולהיקרא בשם עירובין. ככה רצו לקרוא לו בהתחלה, עירובין על שם אל ערוב שנמצא מעליו, כשנהיה שם אתם תראו את זה, אנחנו ממש מעל אל ערוב. לא שם, לא הלך, העבירו אותו לכאן, על שתי גבעות שבין בית אומר, כמו שאמרנו, לחלחול. תושבי המקום רצו לקרוא לו בית צור, על שם כל היופי שקראתי לכם מקודם. דעקה שהמקום רחוק מדי מהכפר המקרא בית צור, וכלל נקוט בידינו, שלא קוראים למקום על שם מקראי, אלא אם כן הוא קרוב במידה מספקת, וכאן הוא לא קרוב במידה מספקת.
ולכן קרמי צור כבר, אני מרגיש, אני חושב שהרגשתם את הקרמים הרבים שיש כאן, גם בהמשך נראה, וצור שעדיין ישיר את שם המקום בצור. שלחתי לכם כתבה מעניינת, שלחתי לכם את זה? רגע, בואו נשלח את זה, אחרי זה כל מי שבדף אצל בקבוצה. שלחתי לכם מסרון, מי שלא שיתעדכן מחבר, כלומר מהקפסולה שלו, אמרתי לכם להתחלק לקפסולות הקפסולות. יש כאן כתבה מ... אז הנה, הוקמו שני יישובים דתיים בשומרון והר חברון. שני היישובים האלה, פדואל בשומרון וכרמי צור באזור חברון, מוקמים פחות או יותר באותו זמן, ב-1984, תקופת הפריחת היישובים בתקופתו של ראש הממשלה מנחם בגין. טוב, סיימנו? מה שם המקום פה? חירבת אלקץ. סיימנו? זה פה אלקץ. כן, תודה. אנחנו, אני אגיד פה משהו. בואו נתחיל מהשמאל, אתם רואים גוש בתים גדול, הכפר בית אומר, בית אומר משמר בשמו אולי כפר... אומר בעין? אומר, לא, עם א', אומר. אומר. אולי משמר בשמו כפר עברי בבית שני בשם אמרי, אולי כן, אולי לא, זה משמאל. איפה זה בית אומר? לא אמרת, לא, אני מירננה. זה ממור. אמרתי בשקט. לא, אולי כן, אולי לא, אני לא יודע מה... אם היית אומר, אולי במירננה זה היה בדיוק. אוקיי. זה נראה מחובר, אבל יש שם עוד גבעה וגם עליה בתים עם איזה אנטנה גבוהה ומפעל. שם זה עוד כפר שנקרא צפה, היום הם כבר כמנהגם של כפרים ערביים, או עיירות ערביות יותר נכון, הולכים ומתחברים. זה המנהג. בית אומר, גבעה הבאה צפה. צפה, צפה. עוז וגאון. רגע, לאט לאט, בסדר? גבעה... אפשר לשבת, סליחה? איפה עוז וגאון? רגע, שנייה נשמה, נגיע להכל. גבעה הבאה, אנחנו רואים את הגבעה החשופה, אין עליה בתים, זה הוקף המוכתר של כפר עציון. הוקף המוכתר קוראים לה, מי שמקומי מכיר. איזה, זאתי? אמרנו, בית אומר, רברה, בית אומר. אבל הם עומדים, אנחנו לא רואים. אז מה אני אעשה? אז תעמדי. זה יודע. גם אם אני אעמוד לא יודע. בוא, בוא נעשה. צפה, ימינה, גבעה חשופה, הוקף המוכתר, ימינה. גבעה עם אנטנה מיוערת באמצע הבתים. כפר עציון. בסדר? איך יותר קהילה? לא קשור. שמי, רגע, כפר עציון, ימינה לכפר עציון, אתם רואים מבנים כאלה רחבים, חתמ"ר עציון. עוד ימינה רואים את בתי אלון שבות, עוד ימינה רואים את מרכז הקניון בגוש עציון. בסדר, מי שמכיר, יש שם כזה משמאל קצת ברושים, קבוצה של ברושים גדולה. מימין אתם רואים את הקניון של צומת גוש עציון. בסדר? הלאה, ימינה, אנחנו רואים חורשה יחסית גדולה, זה עוז וגאון. העליונה. בסדר? העליונה. לא העליונה, לא באופן. בסדר? לא, לא ראש דשא. מימין לקניון. מימין לקניון, חורשה גדולה, עוז וגאון. מימין לחורשה הגדולה, חירבת אומטלה, או גבעת העוז בעברית, אנחנו נהיה שם בהמשך בעזרת השם. כל הגבעות האלה, וגם... מה זה ישר באופק? למעלה באופק נווה דניאל. למעלה באופק נווה דניאל. לא, איך שאתה אני מצטער. קיפחת אנשים. נעשה תשובה עד יום כיפור. נווה דניאל. אבם חייב לעמוד. כל הגבעות האלה עותרות, מקיפות, סובבות, עמק מיוחד מאוד בארץ יהודה. אין הרבה עמקים כאלה רחבים יחסית. העמק הזה מקבל את שמו, עמק הברכה. למה? נשמע בבית הברכה, שנהיה בה בהמשך. יש הרבה מים, יש הרבה ירקות. זהו, בגדול, הציר שהכביש מתחתנו כביש 60, מה? למה זאת גבעת השועלים? או, יער השועלים. אז אני רוצה, אני אוהב לקרוא מספרים, אני לא אוהב לדבר, אני אוהב לקרוא מספרים. ועכשיו אני בחרתי במנחם מרקוס ודוד עמית, שעושים בהר חברון סקר נוף. הסקר הזה מבוסס על סקר קדום, לא משנה, סקר קודם, לא קדום, סקר קודם, לא משנה כרגע, אבל אני אקרא לכם מה שמרקוס כותב. בערך יער השועלים של ג'בל אל-כרם.
שמועת החורש הגדולה והמפותחת ביותר בהר חברון. הנה, לא המצאתי את זה. אשר פרט לעצים בקרבת קברי שכים ומקומות קדושים למוסלמים, כמעט אין בו, בהר חברון, כיום כתמי חורש טבעי. ברוב שטחי הר חברון נפלו עצי הבר קורבן לשיני העיזים הרועות באזור בהמוניהן, ולגרזן האדם שהשתמש בעצים להעסקה ולבניין. עכשיו השאלה נשאלת. במה זכה, איפה, ג'בל אל כרם, איך אנחנו עליו, שגורל החורש שלו שפר, בניגוד לשאר הרכסים האחרים באזור. זקני הסביבה מספרים כי בשנות ה-30, לפני כ-90 שנה, התגלה סכסוך קרקעות על שטח היער של אל כרם, בין אנשי בית אומר, שממערב לרכס, לבין אנשי בית פג'אר, ראש דשא מימין, אנחנו נראה שם הכפר, עיירה בית פג'אר, שממזרח לו. שלטונות המנדט פתרו את הסכסוך על ידי הלאמת השטח והפיכתו לשמורת יער. במסגרת זאת נטעה כאן מחלקת הייעור המנדטורית בשנת 1936 אורנים בשילוב עם עצי הבר של החורש הטבעי. מאז לא ראו עיזים ביער ועציו לא נחרטו, עד שלמרבה הצער החל היער להיפגע בשנים האחרונות. כותב את זה בשנות ה-80 לדעתי. זה הפרד ומשול קלאסי. נכון. עד שלמרבה הצער החל היער להיפגע בשנים האחרונות מבנייה בשוליו ומקריטה וראייה של תושבי הסביבה. אבל עדיין מצויים כאן עצים גדולים ומפותחים, הם מייצגים את מרבית המינים של החורש הים תיכוני, אלון מצוי, אל הארץ ישראלית, אלון תולה, אגס סוריק, תלב מצוי, לבנה רפואי, עוזרה קוצני, אשחר ארץ ישראלי, ומהם שיחים ומטפסים אופייניים לחורש הזה. מבעלי החיים נפוצים ביער הזה בעיקר שועלים. משום כך קרוי המקום בפי המטיילים, מי שעוד מטייל כאן כמונו, יער השועלים. אוקיי. הוא גם הוסיף, ביער נמצאת גם חירבת אל כרם, שרידי מצד רומי, שהיה מורכב משלושה מבנים קטנים, ונראה אולי שרידים שלהם בהמשך. את הערך הזה הוא מסיים במילים המודגשות, יש לומר שהוא לא עושה את זה באף ערך אחר, רק בערך הזה הוא מסיים במילים מודגשות. והמילים הם, יש לעשות הכל כדי לשמר את נכסי הטבע שביער ולמנוע את המשך הפגיעה בו. אז אמרתי לעצמי, אם יעבור כאן שביל, שיהיה חלק משביל שיחסה את רוב אתרי התיירות והטבע בגוש עציון, ועוד ועוד אנשים ילכו בו, אני מעריך שזה יעזור לשמור על היער. הולכים לסמן, ועל כן אנחנו כאן. הולכים לסמן אותו. שוב אמרתי, הדבר הוא ביד כולנו. מבחינתי אספתי פה רעיון שהתבשל לי שנתיים, ועכשיו אספתי פה 120 אנשים לטובת העניין. ומאוד ועוד ועוד ועוד, אתם תפיצו את הרעיון, אני אשקיע את זמני ואקיים עוד סדרות כאלה, ויחד נביא את הגאולה. לא קשור לבית ספר עציון? לא, לא קשור לבית ספר שדה כפר עציון עדיין, ולא לתיירות של גוש עציון עדיין לצערי. אז הנה, כל מי שיש בידו לקדם ולהפיץ את הרעיון, אני נותן לכם, אתם מבחינתי שותפים לדרך. שאלות, טענות, מענות, הערות, מעולה. אנחנו, אמרתי, אני הבטחתי לצבא שאנחנו נהיה עד 8:15 בבית המלאכה. המח"ט גם מבקש ללכת בדבוקה, יש כבר הודעות, אז חבר'ה, האחרונים ללכת קצת יותר מהר בבקשה. סיימת? אני קיבלתי עצמי ללכת קצת יותר לאט, בגלל שאתם תלכו קצת יותר מהר האחרונים. כן, לא כדאי לשחרר פה את הכלב שבתא, הכלבים פה אוכלים. חוץ מהני לא להתקרב לכלבים. ככה, אז לטובת החדשים, לא שומעים, אז צריך לבוא לפה, מה לעשות? תערוך את הכלב. צריך להתקרב. אני אנסה לעמוד כמה שיותר, אבל אפשר להתקרב פה בצל, עדיין יש פה מקום בתוך הסוכת קפנים. אז לטובת החדשים, אתם הגעתם למקום הנכון, ואני רואה שאתם יודעים לאן הגעתם, כי כולכם או הרבה פה עם מסכות. זה המקום להגיע אליו עם מסכות, אתם לא רוצים להידבק, כי חבר'ה, הגעתם עכשיו לבית חולים למחלות מדבקות. טוב, אולי לא עכשיו, לפני 150 שנה,
כשהכנסייה האמריקאית רכשה את השטח הזה 150 שנה, כן? כשהאימפריה העותומנית מתחילה להתפורר, ומתבצעות רכישות של מעצמות זרות, פה במרחב הירושלמי, בית לחם, גם חברון, וגם כאן בגוש עציון, יש לנו את המתחם הזה, את בית הברכה, בית אל-ברכה, בעמק הברכה, אולי יצחק ככה נתן כמה מילים על העמק, אולי ייתן לנו שם למעלה בתצפית שנגיע אליה, אז לא ניכנס לזה. מספר רכישות נוסף שמתבצעות פה זה המנזר הרוסי שנגיע אליו, וגם נגיע ממש קרוב למנזר הגרמני, שהיום הוא כפר עציון, כן? נגיע לאנסג'מנט, כמעט. כאן, המתחם הזה קיים 150 שנה, והוא נבנה טלאי על טלאי. אנחנו רואים את שני הבניינים המרכזיים, אחד היה בית חולים, השני היה בית, בעצם מגורי צוות. והמתחם הזה, תחשבו שהלכתם לכל אורך הגדר, זה הגודל של המתחם. אגב, מהתושבים פה יש פה את נחלה, שגרה ממש שם, אוקיי? ואני גרה בית הדסה, למי שמגיע את פולסר, אני גרה 100 מטר. אני והני, כמובן. היא גם כוכבת פה. אנחנו הגענו מהשער האחורי, כיאה למוסלמים טובים. יהודים לא באים לפה. אולי יש לנו שם את מגדל עדר באיזשהו שלב, יש לנו כפר עציון וארבעת הקיבוצים. היהודים לא הגיעו לפה, יש להם פתרונות ירושלמים, וגם את הפתרונות הנוצרים, הנוצריות הירושלמיות, זאת אומרת, בתי חולים, המיסיונרים שקמו בירושלים, גם היהודים לא אהבו, ובאמת רוטשילד פתח בית חולים, יש לנו גם את הדסה, אז אנחנו מסודרים. אבל בתור מוסלמים אנחנו מגיעים לפה, לבית חולים נוצרי, ואנחנו לא רוצים שאחינו המוסלמים ידעו שאנחנו מגיעים לבית חולים מיסיונרי. אז ניכנס מהשער האחורי, שנכנסנו עכשיו, והישר עם המסכות באמת שהגנו עלינו מפני המחלות המדבקות, שחפת בעיקר היה פה בהתחלה, אחר כך זה הלך והתפתח. שם, איפה שאנשים יושבים בצל, אוקיי, מתחת לעץ התות, שם יש בור מים, לידו יש גם באר, אנחנו לא רואים מה... לא, זה בור, הבאר היא שם. אנחנו לא רואים את הבאר, הן באמת קשורות אחת לשנייה. והבור מים, שם אנחנו נתאר, ננקה את עצמנו, כן, הרי אנחנו חולים, אנחנו רוצים להיכנס נקיים לבית חולים, וכבר ישלבו אותנו במחלקה המתאימה. אז אני מה שרציתי לעשות, ובאמת הסיור פה, אני מעבירה פה סיורים של שעה וחצי, כן, אז לא ניכנס לכל הפרטים ולא המחקר הזה, בהחלט אני עוד אעשה פה סיור לעמיתים, פה במרחב שלנו, סיור שמתרכז פה בבית הברכה, קצת נגלוש לביר פורדיס ולחפירות ארכיאולוגית שיש פה במקום, שהן ממש חפירות נעות מהתקופה הפרסית ועד כמעט ימינו, השרידים שבהם עם כנסייה ביזנטית וממצאים מרשימים. אבל אז כל הסיור הזה עוד יקרה. עכשיו נתרכז באמת בכמה דברים נחמדים שהבאתי לכם פה עכשיו. טוב, הנה נחלה מכירה, וגם העמיתים מכירים את התמונה הזאת. אוקיי, שם היינו לפני, מה זה היה? לפני חודש. זה פה הבריכה שלנו באל ערוב. אני עוצר עוד אחרי רגע, חבר'ה, בשעה 9 השאיפה היא ללכת. ואני רוצה, אני מדפלפת פה בעזרים שלי, ומה שאני רוצה להראות לכם, לא ניכנס לכל התקופות, לכל הדברים, אני רוצה להראות לכם, קודם כל אמרנו שאנחנו מגיעים לפה, אנחנו צריכים מסכות, אנחנו נתאר את עצמנו, וכאן יש לנו, אני יכולה להראות רק לקרובים, אולי נעשה חלק כאן, חלק כאן, מה יש לנו פה? מה הדבר הבא שנמצא בבית החולים? אגב, בית החולים נמטש, אם כל... לכנסייה נגמר הכסף, אני אקצר את הסיפור שנות ה-90, הוא נמטש כמו שהוא. הערבים לא נגעו בשום דבר. למה? שמיים. כי יש פה משמיים, וגם בגלל הג'ינים. יש פה ג'ינים. מי שנכנס לפה מת. למה מי שנכנס מת? כי זה בית חולים... אני יכול להגיד מי שמחזיק את הנסטי של הלוחמים זה בית חולים למחלות סופניות. משה מבקש שמי שמחזיק את הנסטי של הלוחמים, לשחרר. הנה. תודה רבה. כדי לשתות נערן. אז אנשים מגיעים לפה ולא יוצאים. יש פה ג'ינים, מקום מסוכן. דבר שני, ביום השואה הלכנו וראינו נחלה, מה יש פה? למה יש ג'ינים? זוכרת איזה ארובה יש פה? איך קוראים לזה, את זוכרת? ג'ינס השק.
משהו, בדיוק, היא אומרת, אומרת הילדה. קרימטוריום, יש כאן? מי שנפטר, שורפים את הגופה שלו. כן, זה בית חולים להנחיות מדבקות. גם אנחנו מדברים פה על נוצרים, זה יותר נהוג בנצרות, אבל גם פשוט מבחינת הדבקות, מבחינת סטריליות. אז שורפים את הגופות, ולכן הערבים לא מתקרבים לפה, יש פה ג'ינים, נכון? שדים, הם אומרים. זה מה שהם אומרים, עד היום, אבא של נחלה ואני לא מכחישים. לא יודעת מה עם השאר. אנחנו אומרים, כן, בטח, יש פה שדים. עד תרבו. אז הם השאירו ממש ככה את הדברים. לא נגעו בכלום, מצאנו פה מסמכים, מצאנו פה... בואו נראה, במקום לדבר בואו נראה. אז מה זה הדבר הזה? צריך את נועם, נועם הוא מאוד יצירתי, הוא ימציא לנו דברים. איפה נועם? הנה הוא בצד השני. נועם, מה זה? מה יש לנו פה? אוהל בידון. אוהל בידון. זה האמת היא איזה מטוח שמתהר אחרי שהנפטר לא נפטר והוא מתפנה החדר, בדרך כלל הוא נפטר, אז זה מטהר את החדר שלו. אוקיי? זה מטוח כזה עם חומר. כימי, בטח לא היה עובר אישור של משרד הבריאות. כאן יש לנו כמה דברים קצת יותר מתקדמים. אנחנו מדברים על בית חולים שפעל איזה 100 שנה, אוקיי? עד שנות ה-80 זה ממש היה בית חולים. 1983? כן. 1983, הנשרף האחרון בקרימטוריום. אז מה יש לנו פה? קרובים, תעזרו לי. מה זה? אתם רואים? רק שזה מנצח. מה זה? מכשיר? שנות ה-90. למדידת לחץ דם. מה זה פה? לא? מה זה פה למטה? לקטוע רגליים. או, יפה! מסור של אורתופדיה. ננסה? מה זה פה? לב. בדיוק. היה פה באיזשהו שלב בשנות ה-70 גם בית ספר לאחיות, אז אנחנו רוצים ככה באמת... ללמד את האחיות, וצריך לב כמה שיותר קרוב לאמיתי. אני בסוף אעשה את הסגירות, כל השאלות. בסוף אני אעשה את כל הסגירות. מה יש לנו פה? מזרק. מזרק למה? מזרק זה כתר. כתר של יום הולדת, רק בלי פרחים. רגע, אני אעבור ביניכם. ניר, מאיפה לך? ראש, אני שומע טוב. יפה, הוא שומע טוב, נכון. אז זה מזרק שבאמת שואבים ככה את החומר שבאוזן. שוטפים, בלחץ. שוטפים, נכון. נכון, סליחה. מזרקים, שוטפים, ואז יוצא, ומה זה? פנס ראש, לא של הרופא עיניים, גם של אף אוזן גרון. אני הגעתי לרופא אף אוזן גרון, הוא נורא שמח שבאתי לראות אותו, כי הבאתי לו... קרה מהדברים, אמרתי לו, זה רק בשביל לראות. לא תוקיף, אבל הוא הראה לי את המקבילות המודרניות, אוקיי? מכשיר לשטיפת אוזניים, והנה הכתר שאיתו מסתכלים. זה המזרק, מכשיר לשטיפת אוזניים, ומסתכלים על הגרון ככה. בעבר זה היה באמת, זה היה מראות, לא היה פנס. בואו נראה מה עוד יש לנו פה. אוקיי, עכשיו אנחנו כבר מגיעים למגורי הצוות. ואנחנו מגיעים פה, אני הבטחתי גם להם קצת, רגע בואו נראה, נשמור לכם נועם את הדברים הקשים. מגורי צוות יש לנו פה, בנות זה בשבילכם, זה מאוד פשוט. קד, אוקיי? קד ומשקולות. אנחנו בעצם, בעצם אנשים חיים פה, יש פה גם צוות, תסתכלו איזה מבנה, גם חולים. אנשים חיים פה, כל התוצרת מכאן, אוקיי? אז יש לנו פוקד לחלב, יש לנו משקולות, איך אנחנו מודדים, כמה אנחנו נותנים לכל חולה. הנה, אני הגעתי לדברים המאתגרים. בואו נראה, אתם פה בצל, מה אתם אומרים? ככה, מה הם הדלעים האלה? יש לנו פה שני, הטנות של דור 50, מקסים אתה. שני דלעים. יפה, איך הולכה? יורם, בוא נע, מזל שיש לנו פה את יורם. יורם אומר, מכונת כביסה, נכון? האחד, מחפשים, והשני, סוחטים. אני חייבת להגיד שזה אומנם נראה פרימיטיבי, אבל הייתי לפני שנה וחצי, כשעוד היה אפשר, הייתי בהודו, ושם אפילו את הדלי הזה אין. אז כן, אז הם מתקדמים פה. מה הדבר הבא, ואיך הוא קשור לכביסה? אני כבר שואלת את יורם, מה? מנקי חדרים?
מנקה חדר, מעניין. מרובה. ארובה. ארובה, נכון. מהקומה העליונה, בואו ניקח את הבינה הזה, מהקומה העליונה, אתה שם בחדר למעלה, אתה רוצה לזרוק משהו לכביסה, אתה פותח את הפיר, וויפ! ובדיפרסים את זה לקנן ארובה בבית. אוקיי, זורקים עליך. זורקים, בדיוק. נשאל אתכם עוד שאלה ואז נחזור לשם. אוקיי, מה יש לנו פה? לאיזה מחלקה זה שייך? איזה מחלקה? נעבור פה ונחזור לשם. עיניים, אתה רואה פה כבר משקפת של טייס. דוקטור, לא לגלות. אבל החבר שלך, בדיוק, החבר שלך מרנטגן ישר... איפה משה? משה! משה הלך לחלק לחיילים, משה הוא מרנטגן. אוקיי, אז יש לנו פה את המשקפת, שבאמת דואגת שלא יהיה לנו קרינה מהרנטגן. ויש לנו פה את המצלמות של הרנטגן. איפה זה היה הרנטגן? הנה, הנה, רואים פה את המשולש? חבר'ה, גם אתם שם בחוץ יכולים לראות את המשולש ששם, מאחורי החיילים, חיילים, תנופפו לנו היי. מאחורי החיילים יש משולש. חיילים זה אומר שגם אתם צריכים להסתובב לראות את המשולש שפה היה רנטגן. אוקיי, שם יש לנו אור טוב, בונקר מתחת לאדמה, שם אין קרינה, ושם מתבצעות צילומי הרנטגן. איזה שנה? אני עכשיו מגיעה לשנים. דבר נוסף, כלי עבודה נמצאו ממש פה מאחורי המכוניות, מאחורי הכלב של אבח, בבית המלאכה, כמו שאמרתי, היה פה הכל. אז גם יש פה בעצם איזה איש תחזוקה שגר, ויש פה ממש את הבית מלאכה שלו שעד היום משתמשים. הנקדות האחרונה על הבית מלאכה, או אפילו לפני שהוא היה בית מלאכה, בעצם אנחנו מדברים על 150 שנה. לפני 150 שנה, 1875, משהו כזה, נרכש השטח הזה. אני. אוקיי? זה לשאלתכם. 1875. אנחנו על הציר הראשי. בית לחם, חברונה. מה זה אומר? שפה עוברות, לפני 150 שנה, עוברות עגלות. אנחנו מיסיונרים. אנחנו רוצים, נכון, יש עגלה בפנים. אנחנו רוצים לנצל את האנשים שבהם פה. אנחנו רוצים לפחות ככה לקרב לבבות. ולכן תסתכלו פה מעבר לגפנים, יש שרידים של הנה הנה אנחנו רואים את הגלגלים. כאן ממש במבנה של ידינו היה פנצ'ריה. זאת אומרת, אתה מגיע עם העגלה הענקית שלך, נמצא לך גלגל מתאים. אתה מגיע עם עגלה קצת יותר קטנה מצ'וקמקת, נמצא לך גלגל מתאים. יש פה הכל. אז כשאתם תפסו פה, כשאנחנו נצא מהכניסה הראשית, הראשית של היום. אז הכניסה הייתה בין שני הבניינים, או ממש ממול הבניין המרכזי. כשאנחנו נצא, אנחנו נעבור במקום הזה בגן אירועי, ונראה את הגלגלים משולבים. מה יש פה היום? תמיד שואלים אותי, היום יש פה 15 דיירים. אוקיי, נחלה ואני והני בין הדיירים. אני גם נספרת בדיירים? כן. אם היא נספרת בעמיתים לטיולים, לא תספר בדיירים של בית הברכה. היא הראשונה, האמת שאני הראשונה באמת, הדיירת הראשונה, לפני זה היה פה שומרים והיה פה עובדים. כמו שאמרתי, אתם מוזמנים בסוף הסיור הבית שלי קצת יותר שם, לכיוון דרום. בעצם זה מתחם תיירותי, זה אתה שאלת אותי. זה מתחם תיירותי שארץ האלים רכשו הבעלים של ארץ האלים, ליאור לוי. ובמקום יש כבר הבית חולים, מה שהיה, המבנים של הבית חולים הם בית הערכה. כבר יש תפוסה מלאה עד החגים, אם אתם רוצים לבוא, אז שבתות כבר תפוסות. יש פה מניין באמת ככה בין הקרמים. יש כאן גם גן אירועים, שימו לב, שני קפסולות מושלם, אם מעיפים אתכם מהעולם שלכם ואתם רוצים להתחתן, אז פה זה המקום. בין הגפנים, ושם למעלה יש רחבת ריקודים, מקום מאוד מאוד יפה וככה מואר בלילה בשלל צבעים, מה שמקסים. יהיה פה בעתיד הקרוב בכניסה תחנת דלק, ואיפה משה, משה הלך לנו, אבל הנה אתה, משה, שתדע שיהיה פה פינה חמה לחיילים. תבקר אותי הרבה, סוף סוף משה יבוא לבקר אותי. אם אין חיילים, אין מה לדבר איתה. אתה ראית את הרנטגן? כן, ראיתי את ה... בסיפור וירטואלי. בסיפור וירטואלי, אוקיי, אז אתה כבר מכיר, כי חזי ישר קפץ, איפה משה? מאוד יהיה פה נחלה, מה שכחתי? שכחתי את המגלשות. כבר עושים פה מגלשות. ובפינה הדרומית,
ומה, יהיה פה פארק מים. זה די מאתגר, זאת אומרת, יש פה מקורות מים רבים, ויצחק כבר הזכיר, ויזכיר בטח את העמק המבורך, את הדלינה הזאת שככה אוספת בתוכה מים ממש במרחק לא עמוק מפני הקרקע, אבל בפועל אנחנו מקבלים את המים שלנו מאל ערוב. מה שאומר שהמים בשבוע אלינו מים. אז יש קצת פתרונות, יש מים מעל הבית הזה, מאחד ופה ושם, אבל עדיין לפעמים אין לנו מים. אז איך להסתדר בפארק מים באמת, אני מקווה שליאור חשב על זה טוב טוב. צריך פתרונות. אני לא יודעת, אבל אולי יש להם מיכלים למעלה או מיכלים, אני יודעת שיש מאחור המיכלים, אז יכול להיות שמשם. בכל מקרה בשבתות יש מים. אז הימים שאין מים הם בדרך כלל ימים קבועים, חוץ מהפתעות, אבל בדרך כלל שבתות יש מים. ובאמת חנה ועזריאל, כשיש פה שבתות בבית הערכה יש פה מניין, יש פה מנחה. יש אוכל תימני. ורק כשאתם תבואו יש אוכל תימני. אז זהו, בהחלט מוזמנים לבוא ולבקר, וכמו שאמרתי, סיור ככה עומק רציני יהיה בעתיד, נראה לי אחרי החגים. ניסינו פעם לעשות ואז הצבא לא נתן אישור. זה עוד לפני ימי קורונה, אני לא זוכרת מה היה. בגלל הכביש, היה פה הפגנות, צוללים פה כביש חדש. זהו, אז אני ממש מחכה לראות אתכם פה. עשו לכם כניסה חדשה. עשו כניסה חדשה. עשו כניסה חדשה. לפני שלוש שבועות זה לא היה. עכשיו שאלות. עכשיו שאלות. שתייה שם, הברז פה, משתייה? כן, אפשר לשתות. יש גם, יש מים ליד השירותים, ויש שם, ליד הבניין. אפשר, כן, כדאי למלא מים. באמת יום חם. תודה רבה להדסה. תודה רבה. מדריך לוחץ עליי להתקדם, אז בואו נחליט שעוד חמש דקות אנחנו כבר בשער, בסדר? אנחנו נחליט דברים.